השבוע במזרח ירושלים, פגישה שלא רואים כל יום בין רופא ישראלי לרופאים פלסטינים. אבל אלו לא ימים רגילים. I would like to come here and see, you know, what we can do to help you. We've learned a lot and it is really important for us to share this knowledge with everybody. פרופסור אלחנן בר-און מהמרכז הרפואי שיבא עורך בימים האחרונים לא מעט מפגשים מהסוג הזה שנועדו להכשיר רופאים פלסטינים להתמודד עם נגיף קורונה. אין, אנחנו פעילים גם בארץ עם בתי החולים האחרים וגם בשטחי יהודה ושומרון. הנגיף הגיע גם לשטחי הרשות הפלסטינית. בינתיים מספר הנדבקים שם עומד על כ-60 בני אדם, מספר נמוך בהרבה מישראל. בבתי החולים במזרח ירושלים ובשטחים מנסים להתכונן ככל יכולתם. אבל שלא כמו בישראל, אין לפלסטינים את הידע הרפואי הנדרש להיערך לקורונה. في نقش حاد بالأجهزة وبالمعدات وطبعا بالتخصصات أهم قضية عندنا مشكلة فيها هي الموارد البشرية الناس اللي بيفهموا يتعاملوا مع الأمراض التنفسية والمعدية החשש העיקרי אצל הפלסטינים הוא הידבקות של צוותי רפואה בתוך בתי החולים העמוסים גם בשגרה. The safety of our staff is our priority because with the safety of the staff you can manage other patients. Exactly. If we drop in 50% of staff like what happened in Italy, so it'll be a catastrophe. ישראל מסייעת לרשות הפלסטינית לא רק בהדרכות. בשבועות האחרונים הוא עבר ציוד רפואי רב, ממטושים ועד לערכות מגן לבתי חולים פלסטיניים, ועל כל זה מנצחת דליה בסה, מתאמת נושא הבריאות במינהל האזרחי. יחידת תיאום פעולות הממשלה בשטחים והמינהל האזרחי פועלים רבות כדי למגר את המחלה. בימי שגרה קשה לתעד רגעים כאלו של שיתוף פעולה בין ישראלים לפלסטינים, אבל משבר קורונה משנה הכל. فيروس صغير مش شايفينه عم بيأثر فخلينا نبني جسور ثقة ومحبة واحترام متبادل الفيروس מציב אתגרים לא פשוטים לישראלים ולפלסטינים אבל אפשר להתנחם בכך שהוא גם מזכיר לשני הצדדים של הסכסוך את החיים עצמם. לאף אחד מאיתנו אין זמן כרגע להתעסק בדברים שמסביב, אם זה בפוליטיקה, אם זה בכל האספקטים האחרים. אני חושב שכולנו מבינים שאנחנו באותה סירה, ואנחנו חייבים לחתור ביחד כדי להביא אותה לחוף מבטחים.